אהלן ושלום חבר'ה. היום נשחק משחק שונה. טים פורטרס 2. Let's begin. D. A, B, C, D. מה זה? אפשר גם? לא. כמו אני, אפשר בשלב. מה Want coaching? מה עושים בוא פה? נשים coaching. לא בא לי coaching. מה זה? אין אף אחד בשבוע. טוב, לא נראה, לא נורא, נלך לבלו. טוב, אני אישית, יש רק שתי קבוצות שנורא אוהבים עליי, שזה ספיי ואת זה. הספיי נראה כי הוא יכול להפוך לבלתי נראה ולהתחזות לאחרים, ואותו פשוט יש לו רובש נורא מגניב וגם הוא מאוד מאוד חזק. אבל אני אלך הפעם על הספיי, אני אעצור לאיזה 3 פרקים רק בשביל הסדרה הזאת, רק כדי להראות את הדמויות האהובות עליי ואתם כבר תבחרו. טוב. אז הנשק הרביעי זה בעצם דיסקייסקי. פה אני בוחר לאיזה דמות אני רוצה להתחזות. בוא נלך על 2. שלמי? עכשיו כאילו... אבל לקבוצה למרות שלו, שאני פה לבד, אני לא יודע למה. לקבוצה של הכחולים הוא נראה כמו, מה שמו? הרגיל, ולקבוצה של האדומים הוא נראה כמו פה לבד, אין אפילו לא אחד פה. אף אחד לא משחק. לא משחק, אתה חופשי. מה זה? איך הנה? מה, מישהו בא? טוב, הקיצר, אני יכול להיות בלתי נראה. זה יופי שאין פה אף אחד אפשר. ככה אתה יכול לעשות מלא דברים בלי שאף אחד יהרוג אותך. יש לי סכין שזה קצת חלש, הרובה שלו. יש רובה, הוא גם נורא חלש הרובה. זה רובה קטנים? לא משהו, לא יודע, רובה חלש אבל. כן, זה 6 ירות, זה רובה קפצוני. ויש את הסייפר, סאפר הזה, אני לא יודע. מושג מה זה. אוקיי, מי שיודע, בבקשה שיכתוב. מה זה די? טוב, לא משנה, אז הקיצר, הראיתי לכם מה הוא עושה. עכשיו ננסה להתחבר לשרת אחר, אולי שם יהיה... לא, תראה כל מיני אנשים שאתה אוהב. טוב. בואו נלך לאינביישן, בדרך כלל יש שם הרבה אנשים, כי זה אפשרות חדשה של המשחק. במשחק הזה אתם יכולים להוריד מסטים בחינם. מי שלא יודע מה זה סטים, זה תוכנה של המשחקים. בטוח שמעתם על זה איפשהו, אם לא אז אתם כנראה לא חיים את החיים האמיתיים. זה מצחיק, טוב. סתם, אבל אני אשאיר לינק איך להוריד סטים. אני אשאיר לינק בדסקריפשן. ומי שיודע מה הנשק השני הזה של הספיי, שיכתוב לי בתגובות, אין לי מושג מה זה. וגם... תנו לייק, בסאב ולייק. די אלירן. ותכתבו למה לא בתגובות את הדמות הכי אהובה עליכם. אולי אני אנסה את זה בפרק אחד. מה, עכשיו זה פרק אחד. כאילו לא, באיזשהו פרק מסוים. זה קצת ייקח קצת זמן לטעון, כי זה משחק שקצת טוען הרבה, אז... אני אחזור אליכם, לא. אז אתם פשוט יכולים לדלג לנקודה שזה לא. מתחיל. אל תקרא. ביי, זה מהרגל המסריחה, הממוסרכת. הנה התמלא קצת. עכשיו אני הולך לשחק עם הספיי. ממש כמו. ספיי. שתוק כבר! אלירן, צא מפה, תעשה טובה. כן. אני אתן לך גם משחק בפרק השני. לא. כן. אז תצא. בפרק הראשון גם. לא. אז לא. טוב. אוקיי. וחזרנו. מה? לא. שקרן. יאללה, בוא נתחיל.
אין שום מגע עם אף אחד? מה זה? לא ידוע, זו... טוב, אני נורא מצטער שאין פה אף אחד. אני לא כן, החלטתי את לא זה. אוהבים טיפורטרס. אבל בואו אני אראה לכם את הזה השני שלי. טוב, אז בקיצור יש לו כזה. רוחות כאלה עשן, אני לא יודע מה זה. שן? רוחות, יש לו שוטגן. שוטגן, וואלה. שוטגן רגיל. אני רואה 8 יריות. ויש לו פיירקס. בן אדם נורא סבבה. אני אישית לא אהבתי את הנשקים שלו כל כך, חוץ מהזה שאני משתמשת בזה כל הזמן. זה פשוט אפשר לעשות הרבה קילים. תומור. יש לו תומור. נראה, תשתוק. Let's burn you. 5, 4, 3, 2, 1. מאיפה הוא הגיע? נראה לך מיליונים. Point is being captured. We have lost the control בוא point. נחליף. לא משנה, לא הספקתי להחליף. לא יכול להחליף עכשיו. שים שוטגן. לא ראיתי איך הרובה של האש הזה עובד. יש כזה דבר במציאות? לא, אבל זה כאילו עושה אוויר, פה יש את האש, זה עושה אוויר ואז האש שהולכת לכל מיני מקומות. אז תראה עם שוטגן. אתם רואים עכשיו לדוגמה הספיי היה יכול להיות ממש טוב, כי אז הייתי יכול להיות בלתי גן. ולהיות סגור אותו מאחורי הפעם. מה? ימי למעלה. תחליף. טוב, בוא תחליף לספיי. אני אעשה ספיי הפעם. אני אוכל גם להתחזות לחבר רגע, שלו. חשבתי שהוא... לא. חשבתי שהוא רוצה תהיה, תהפוך אליו בול. לא, תהפוך אליו די בשוט גם. זה משנה, זה לא נתן לי גם את הנשקים. אני יודעת, סתם ליופי. בואו ניקח את הרובה, ובואו נהיה בלתי נראים. למה? אבל הוא יחשוב שזה... מה יש פה? אם הוא לא יראה אותי. מה? יכול להיות שזה אתה. אין לי מושג. צ'יטר שכמותך. תמיד קורה לי, זה לא עובד, לא הוא אפשר. משתמש בצ'יטים שהוא יכול לראות כל ספיי. ספיי. לא משנה, אבל בואו נשתמש בספיי, אני אראה לכם שהוא טוב. באמת טוב. כי יש לו סכין חלש. המשחק זה קצת יש נתקע לו רובות לפעמים, ואי אפשר צלפים. להאשים את זה תגיד במשחק. לו סלום, גדול. תכתוב לו בוואטסאפ Mission סלום, ends in סלום, 60 כי אתה לא מכיר seconds. אותו. אפשר להתכתב פה במשחק? כן. תכתוב לו שלא. לא, די אבל, למה? למה אתה יושב פה בכלל? להפריע? לא. הנה הוא. מה זה? לא פה. Mission ends in 30 seconds. טוב, בעיקרון, האתגר הזה ספציפית זה כדי לתפוס, להשתלט על האזור. We have lost the control point. אני צריך להגן על הנקודה הזאת. עכשיו זה של הגלו. לא, הוא רואה אותך. למרות שהאדומים נראה לי עושים את זה. מה הוא יורה בי? הוא חושב שזה אחד מהאדומים רק שמתחזה. לא, הוא לא, כי אני לא התחזיתי הפעם. תמות, בוקר טוב. הוא יורה בי. הוא לא ירה בי. זה המזעזע עם ה... Our control point is being captured. אבל בקיצור, הספיי הוא טוב, ממש טוב. Mission אני אוהב ends אותו. in 10 seconds. בוא נחליף לזה. 3, 2,
ויש את הבנאי שהוא יכול לבנות רובים. משהו כמו בנאי. בוא אני אראה לכם. גם בקיצור. אחד זה... אנחנו הפעם הפסדנו. כן, לא נורא. מעניין אותי מה? מי זה? אני חושב שזה הספאי. זה הספאי, זה לא... וואו, כמה זקים יש לי. בחיים אני זקתי, תחשוב גם פיסטול. פיסטול? הפיסטול זה הרבה קטן ואחר. קול. פיסטול זה לא הרבה קטן וחרא. יש לי בילד. אבל פיסטול זה הרבה קטן וחרא. מצחיק. באמת. מה זה? 5, 4, זה כנראה כדי לפוצץ משהו שכבר בניתי. point is now available to capture. אהבתי. מה זה 5 לא הראת? 4, סליחה. פיסטול. זה גרוע, זה קטן, זה... בסדר. תסתכל, יש לך פה נקודות כאלה. כן, זה הנקודות בנייה. מה? יש כזה דבר, באתי להגיד האמיתי. רק בשבילו. The control point is being captured. מה, איך משיגים את הפיסטון? פיסטול. פיסטון. זה לא בפיסטון. דיני ג'אם. איזה ג'ימי ג'אם. מה, אני פה לבד? לא. כן. We have lost the control point. לא. לא, לא. כן, אני יודע. והנה, עכשיו הצטרפו עוד. כמה? לא יודע. אוי, בכל 200,000. כדאי... נשמע מוזר די, המספר 200,000. אני כבר אתכנן. מה בא לי? בא לי את השלישי. עכשיו אני עוד צריך לחפש. לא, זה טלפורט. לא, אז לא בא לי. מה? רגע, אתה מעניין. גם יש פה חלליות חייזרים. כן, זה כאילו אינביישן. תראה בהם. וואי, יש כל כך קצת ירות בשוטקות. תראה פה, אתם האדומים. נכון, בגלל זה הוא ירה בי, חשבתי ש... מה זה? אוי, פה שוטקות. אוי. הנה, עכשיו עם האדם נפל. כמה זמן ייקח לנו שלי בנתי את זה? לא יודע. לא תבנה על זה. לא פה. מה זה האדום הזה? הוא חייזר ואיש עושה... חייזר. The control point is being captured. אז הוא מאחור ותסתכל. כן, הוא מהצד היה איזה איש הרגע רקד. תסתכלו, אוי, פרות! כן, כי זה כאילו פלישת חייזרים. הם שברו לי את המתקן. אתה רואה? לא הספקתי לבנות. איזה... איך הוא רקד? אם אתם רואים, אני מציע לכם לעבור. The control point is מי זה? איזה רובה מוזר זה, מה זה? תראה אותו. mission ends in 60 seconds. יש לך אותו קצת, זה שוטגן. זה שוטגן. היי, תראה בו, הוא שלך. אתה יודע מה? אני קצת מפחד אבל. למה? הנה באמת שלי. יש לך? Mission ends in 30 לא, אני שונא את הבנאי. שים את... של זה שיכול להיעלם.
שים אותו. זה נראה לי אחד שמתאבד. זה הכי גרוע שבו. זה בזוקה, הוא מהיר. זה M16? The control package is being contested. זה M16. רגע, יש לו מכות עם הידיים. Alert. The control point is being contested. אוי, מעניינים זה חזק. בטח כמו הסכין הזה של הפורטוס. רגע. אנחנו יכולים עוד מההתחלה להתחיל להסתובב אבל לא לראות. ככה זה, אתם לא צריכות להוריד את ההורים כדי לראות, להתחיל ולראות. יש לך 300 חיים. כן, 125. כן. הספיי נגיד, 125 חיים. טוב. חייזר. פה אני רואה שיש הרבה אנשים. אני כבר... מה זה? שיט, הוא לא מאמין, יפה. הוא אדום. האמת, Mission ends in 6. Alert. Control point is being contested. יש לו את הבנאים. יש שם מנהיץ. אני יכול גורלי. מה? מה את מכירה לו? טוב, אני חושבת שזה הכל היום. שיחקתי גרוע, היה קצת שטויות. לא נורא, יהיו עוד פרקים. תמליצו לי על דמויות, אולי אני אנסה אותם. וזהו. אז אני בפרק הבא. טים פורטרס טוטוט. טים פורטרס טוטוט. טים פורטרס טוטוט. טוב, יאללה.